איזה כיף, אפשר ללכת הביתה. מה זה, אתם עוד פה? יאללה, לכו הביתה, לילה טוב, נגמר, זהו. מה זה, טוב, האם אתם כבר פה, אני אספר לכם סיפור. שימו את זה. אני, האיסה שלי קצת קריזיונרית, מה לעשות, אחרי 12 ילדים, נגמרה הסבלנות. יום אחד היא החליטה, בגלל שאני חוזר מאוחר הביתה, לעשות לי קטע. הלכה לחנות של חסמל, אמרה לחסמלי, אני רוצה מחסיר שיחסמל את בעלי. אז הוא שואל אותה בכמה ואת, היא אומרת לך, מה? בכמה ואת? בבת אחת! אז שיהיה לכם לילה טוב. שמעתם שמאיה והפרופסור לא נפגשו לקפה? מעניין איך הלך. תראו איך אני מתרגשת בשבילה, אולי תעבור לגור איתו באיזה ארמון מפואר בלונדון? יואו, אני מה זה מקנח, חבל שהקדמתי אותה. בנות, בבקשה, אני מתחננת קצת יותר בשקט. לא הבנתי. מה הקטע עם הבחור הזה? מה, הוא במאי? מה יש לו מחסות זמר ישראלים? נראה לי. שהוא מחפש למצוא להיט ישראלי ולהביא אותו להוליווד. עשו את זה מחטופים. הוליווד! בנות, זו ספרייה, בבקשה. יש לי עבודה להגיש למחר. יש לי עבודה להגיש למחר. אוף, די כבר, חנונית. הגיע לכאן אביר חלומות אגדי, וכל מה שאת יכולה לחשוב עליו זה הספרים שלך. ישנן בנות, ישנן בנות. אשר הולכות עם כל אחד אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עוד אלת ישנן בנות, ישנן בנות שמתלבשות כמו בז'ורנל החצאית עולה אל על ובחולצה יש חור על חור שכל אחד יוכל לבחור אבל אני איני כזאת אבל אני איני איני כזאת, אני צנועה בדרך כלל, ואיש אליי אינו נטפל. ישנן בנות, ישנן בנות, שמשתגעות ממש על קליף, ולא רוצות הן שום תחליף, רק קליף ביום וקליף בליל, וקליף הוא מלך ישראל. אבל אני איני כזאת, אבל אני אוהבת מיני אז את יוהן בך סבסטיאן ג'אז ישנן בנות, ישנן בנות אשר קוראות ללא בושה את השטויות בלאישה וזה אם תשאלו אותי כל עולמן התרבותי אבל אני איני כזאת אבל כזאת. אני קוראת זאת עד הסוף, אבל יודעת שזה בלוף. ישנן בנות, ישנן בנות, שרק חושבות על בחורים, לא אכפת להן מה שאומרים, תופסות את מי שרק אפשר. ולטובות כלום לא נשאר אם לטובות כלום לא נשאר אז הן עושות ממש אותו דבר והבנים אומרים אז כך הבנים אומרים אז כך כן הבנים אומרים אז כך כל הבנות זה היינו אז